הכל עוד הסתדר, ריקוד מעגל של אבי פרץ, ריקוד של שיר של יוסף ילידור וחיים משה, דואט שלהם. מתחילים ברגל ימין, פנים למרכז המעגל, מתחילים ימין, לאחורה ולפנים, סיבוב על קו המעגל, תפסיעות בשמאל וסגור בימין, ושוב, פעמיים, אחת, שתיים, שלוש, סיבוב כתף ימין, להתקדם, שמאל, סגור. קטע שני, צעדי צימוד על קו המעגל. צעד צימוד אחד, חילוף לפנים ולאחור. צעד צימוד שני, חילוף לפנים ולאחור. במקום, ימין, שמאל מאחור, בלנס, שמאל מאחור. דרוך, נחיתה על ימין, שמאל, שמאל, פנייה כתף שמאל. צעד תימני בשמאל, צעדה תימנית בימין. המתחילים, צעד תימני, מתחילים, רק צעדה תימנית בשמאל. עכשיו מתחילים שוב ימינה. גב למרכז המעגל, 1, 2, 3, צעד צימוד, 1, 2, 3, צעד צימוד, דרוך, שמאל מאחור, דרוך, שוב הנחיתה על ימין, פנייה כתף שמאל ושמאל באוויר, צעדה תימנית בשמאל רק לכיוון אחד. קטע שני, סקל ימין, סקל שמאל למרכז המעגל, סקל ימין ונסיגה לאחור בימין, שתי דהירות, צעדה תימנית בשמאל. עקב ימין עם מחיאות ומחיאות, פנימה למרכז המעגל, ימין, שמאל מאחור, שמאל ימין מאחור, צעדה תימנית בימין תוך פני הכתף שמאל, צעדה תימנית בשמאל, ושוב, סקל ימין, החוצה למרכז קו המעגל, ימין סיכול ימין ימין, צעד תימנית בשמאל, עקב ימין ומחיאות, חוצה אל קו המעגל, שוב תימנית החוצה ופני הכתף שמאל, צעדה תימנית כאשר פנים למרכז המעגל. חלק אחרון מתחיל בקצב של לאט, מהר, מהר. ימין, לאט, מהר, מהר, על קו המעגל. משקל, משקל, נחיתה על שתי הרגליים, ושמאל, שמאל, ימין חילוף לאחור. שמאל עקב שמאל, וחילוף 2-3,
פנים המשקל ודרך כתף שמאל לפנות צד תימני. החלק הזה חוזר פעמיים, רד, אחת, שתיים, שלוש. אחורה קדימה, נחיתה על שתי הרגליים, שמאל, שמאל, ימין, חילוף לאחור, עקב שמאל, חילוף שמאל, פנימה, אחת, שתיים, שלוש, צעד תימני. פעם השלישית, חלק הזה, הפנימי, חוזר שוב, פעם נוספת. הכל עוד יסתדר.